איך לשפר את הזיכרון, התפקוד הקוגנטיבי ואת תפקוד המוח בכלל? שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. במטרה לשפר את התפקוד הקוגנטיבי ואת יכולת תפקודי המוח השונים, לכך ישנם מספר כללים. להלן 5 גורמים שיסייעו לכם לשפר את יכולת החשיבה והזיכרון. החל מפעילות גופנית בהתאמה אישית למטופל בהתאם לצרכיו האישיים. 2. שינה טובה ואיכותית. 3. לאתגר את החשיבה והזיכרון. 4. לשמוע מוזיקה, מה שנקרא אפקט מוצרט, ואפשרי כמובן לשמוע מוזיקה שונה. 5. ואולי גם מספר תוספי תזונה עשויים להועיל, כמו למשל חומצות השומן החיוניות מסוג אומגה 3, גם ויטמין D וויטמיני B בדגש על B12, פוספוטידיל סריל, אציטיל אלקרניטין, גינקו בילובה ואולי גם אחרים, כמובן יש להתאים אותם למטופל. ובנוסף לרשימה הזאת ניתן להוסיף גם את איזון המערכת ההורמונלית האנדוקרינית שלנו. כאן הכוונה היא בעיקר להורמוני בלוטת התריס, הורמוני אמין, טסטוסטרון ואסטרוגן, הורמוני הסטרס, קורטיזול ואדרנלין, וכמובן אותם יש לווסת את הורמוני הסטרס להוריד על ידי מדיטציה, על ידי כל מיני גורמים שונים ניתן לעשות זאת.